מביאים אותי לעוד יחידה ולעוד יחידה ולעוד יחידה, מתזזים אותי בצבא, ואף אחד לא לוקח אחריות, אף אחד לא מטפל בי! ואני מתלונן, אני צועק, אני משתין בלילה מפוסט טראומה. הוא בא אליי והוא אומר לי, למה הרגת אותי? למה הרגת אותי? אתה יכול להפקד ככה ביום אחרי שיש לך ימים כאלה? אתה יכול לאכול? אתה יכול בכלל להצליח בחיים? ואני הייתי מועמד לטייס, והייתי בפרויקט חוות 3 של מודיעין, היה לי מוטיבציה הכי גבוהה מגולני, אחרי טירונות, הלכתי לגיבוש שייטת, רק לתרום, רק לתת. כל המשפחה שלנו תרמו בצבא. עגלת רזון שהוציאה את הטנקים מהתעלת סואץ, רזון של משפחה שלי, זה אח של סבא שלי, קראו לו מר חלוץ. אתם פה בזכותנו. יש לכם עוד משהו להגיד? כי הנתונים שאתם מציגים הם שטויות. את יודעת את זה ואתה יודע את זה, וגם אתה יודע את זה. כולכם פה, כל המערכת כשלה.